תראה לי את הפציעה. פנטסטי. אתה עושה עבודה פנטסטית לישראל. אז אולי ישים קץ למלחמה הארורה הזאת. קשור אותו. מה לקשור אותו? מה לקשור? לידה, אני צריך את העזרה שלך. ועזרת לי, עד ויקירי חופשיים ללכת. רגע, מה אתה עושה? מצאו לי גידול בראש. ואני צריך שתהרגי אותו. אני לא אוהבת אותך. אני לא מכירה אותך. מי שאל אותך? בונה, אתה לא דיברת שום דבר על הפציעה הזאת שלך. אמרת שזה בכלל לשירות המדינה. כשהייתי בגילך, עבדתי בלול תרנגולים של הדוד שלי. לא עשיתי הרבה כסף, אבל היה לי כיף. אז יום אחד, גנבתי את אחד התרנגולות, להחביא אותה כדי להגן עליה. ואת חושבת שהוא לא מצא? את חושבת שהוא לא ידע? את יודעת מה הוא אמר לי? מה אתה עושה? היא כך וכך הולכת לשחיטה, ובוא ברגע, הצירה את הראש מהמקום ביד שלי. אני לא מפלצת. ואל תהפכי אותי לאחד. אני לא הולך לשאול אותך, אני בטח לא הולך לבקש ממך. את הולכת לרפות אותי עכשיו, מבינה? מבינה? מה זה הולך להיות? מה זה הולך להיות? תגיד להם לעזוב. עזוב. עזבו. לידה, אל תעשי משהו. לידה!